תומר רזניק, סגן יו"ר ההסתדרות, תודה שאתה פה איתנו. קודם כל שמח להיות כאן, וחברי הכנסת, לך נעמה, חבר הכנסת קריב, איתמר, שותפי, כל חברי המסעות תמיד, כולנו סופר החברתי, באמת זה בשורה לחברי ההסתדרות, וכמובן לכל האורחים והמכובדים ולארגונים. מקודם חבר הכנסת בליאק דיבר על כך שממשלת יפן התפזרה בגלל מחירי האורז, ואני רוצה אולי, לא תכננתי להתייחס לזה, אבל אני רוצה אולי לפתוח בזה שבאמת אחד האתגרים עבורנו, ואולי יכול לפתור את המשבר הזה של יוקר המחיה, קשור בפוליטיזציה שלו, אוקיי? בסופו של דבר, ואנחנו בדיונים האלה הרבה מאוד שנים, והרבה מהפתרונות והבעיות ידועים, אבל כל עוד הסוגיות האלה לא נתפסות כסוגיות פוליטיות, כסוגיות שאנחנו הישראלים הולכים ומצביעים לפיהן, אז גם המוטיבציה לפתור אותן הולכת וקטנה. אני רוצה לומר עוד משהו שמתקשר לעניין הזה, והוא שאלת השיח הציבורי והבעלות על אמצעי התקשורת. יש שיח הציבורי הוא לא נוצר מאליו, יש מי שמזינים אותו לכאן ולכאן, וכשחלק ממי שיש להם את האינטרסים הגדולים ביותר בלייצר יוקר מחיה, הם גם הבעלים של חלק מכלי התקשורת, אז לא פלא שהשיח הציבורי נמצא איפה שהוא נמצא בסוגיות האלה, וכמובן גם המפרסמים. אז זה ככה מין הקדמות שהן קשורות ליכולת שלנו באמת לפתור את הדבר הזה, כי הרבה מהפתרונות והבעיות כבר ידועים, ואנחנו באמת מקיימים את השיח הזה בצורות כאלה ואחרות, ושוב אני מברך כמובן על הכנס הזה, אבל הסוגיות האלה מדוברות, ואנחנו רואים היעדר התקדמות, ואגב גם באמת זה לא עניין רק של הממשלה הזו, זה גם ממשלות מן הצד השני, לצערי הרב בנושא הזה נמצאה אחדות, חבל שלא האחדות שאנחנו רוצים בתחומים אחרים. עכשיו קצת לגופם של דברים, אז ראשית חייבים לומר, וכשמדברים על יוקר מחיה, זה נשמע איזושהי סוגיה ככה צרכנית, אבל באמת חבר לדברים של חברת הכנסת תמנו שטה, זה מחיה, זה כבוד. זה דבר שהוא נורא נורא בסיסי, זה אנשים שנאלצים לבחור בין תרופה לפרוסה. זה לא איזושהי סוגיה שהיא לא אקדמית ולא בורגנית ולא צרכנית במובן של המותרות של הדבר, אלא ממש ביכולת להתקיים. ואנחנו יודעים שאחת הסיבות שאנשים עוזבים את הארץ, זה הסיפור הזה של שיכולת להתקיים כאן. אוקיי? ולכן אני חושב שאנחנו חייבים להבין רגע שהשיח הזה על יוקר מחיה הוא שיח על החיים עצמם. דבר שני, צריך להגיד שהשכר בישראל לא מספיק גבוה. ולכן שאנחנו מדברים על יוקר המחיה, השאלה היא לא רק מה העלות, אלא גם כמה יש לנו. ובהקשר הזה אני רוצה לומר, אני כמובן לא אובייקטיבי, שהכלי הטוב ביותר לשפר את השכר, הוא כמובן להתאגד, לחתום הסכמים קיבוציים, לייצר הסכמים גם מפעליים וגם ענפיים, כדי לשפר את שכר העובדים. אני לא חושב שאפשר לקיים דיון רציני בנושא של יוקר מחיה, בלי להגיד את הדבר הזה שהוא חשוב מאוד. אחר כך בוא נדבר באמת על יוקר המחיה עצמו, הגורמים לו. אז כמובן, תכף אני אגיע גם בסוף לנושא של המזון, אבל חינוך. אוקיי, החינוך בישראל, ילדים נולדים פה בגיל 3 מסתבר, כי המדינה כנראה שכחה מה קורה קודם לכן. עכשיו, אנחנו יודעים את העלויות הכבדות מאוד שהדבר הזה מטיל על משפחות צעירות. פעם האחות דיברו על כ-100,000 שקל ילד גיל 3, היום מספרים הרבה יותר גבוהים. וזה דבר שאנחנו חווים אותו, ואם נגיד מלידה עד שלא נדע, אז נלך לצד השני שלו, שזה כמובן הסיעוד, שגם הוא פתאום באיזשהו שלב המדינה... לא, צריך להגיד, גם בחסות המלחמה בשנתיים הללו, ועוד בשנה הקודמת, כל ענף הביטוח הסיעודי קרס לחלוטין, גם בגלל קשר של רשות שוק ההון, יש לומר, וקופות החולים. אפרופו רגולציה. והאשכרה לא קרה עדיין כלום. דבר כזה, אם היה בשגרה נורמטיבית, יכל להיות מחאת ענק. אנשים שילמו ביטוח סיעודי כל חייהם, הוציאו כסף ולא קיבלו את השירות שהם שילמו עבורו. נכון. זאת טרגדיה של ממש. ומגלגלים את הבעיה הזו קדימה, אבל בסוף זה מקרה מאוד ברור שבו המדינה, זאת אומרת, אי אפשר להסדיר את זה באופן פרטי. המדינה תהיה חייבת לנהל ולספק את השירות הזה בעצמה, גם בנושא של 0-3 וגם בתחום הסיעוד. שני הדברים האלה בשלבים שונים של החיים מטילים עלויות אדירות על משקי בית, והם חלק מסוגיה של יוקר המחיה. יש לזה כמובן עוד משמעויות, כי שוב, זה לא רק העלות, זה הכבוד, זה הטיפול, זה היחס, זה הפיקוח. נכון. אנחנו יודעים מה קורה בחלק מאותם גנים פרטיים, מבחינת הבטיחות של הילדים, על אנשים על תאונות, על התעללויות, על 1,001 דברים, אז זה בנושא של החינוך. דיור, שאולי הסוגיה הכואבת ביותר והכבדה ביותר, חבר הכנסת קריב גם התייחס לעניין הזה,
תחום הדיור הוא באמת הדבר שמייצר את ההכבדה הגדולה ביותר על יוקר המחיה בישראל. אנחנו צריכים לשנות תפיסה בנושא הזה של דיור, ובנושא הזה קצת לחזור לתפיסה, לאו דווקא לצעדים שליוו את המדינה בראשיתה. דיור הפך להיות סחורה, סוגיה של שוק כלכלי, ואנחנו צריכים לראות את הדיור קודם כל כזכות, כדבר שהמדינה צריכה לספק אותו, מוצר חברתי, ובהקשר הזה יש כמה צעדים מעשיים. הראשון הוא בנייה תקציבית. אגב, מדינת ישראל עשתה את זה בשנות ה-90, קצת צריך להתמודד עם העלייה הגדולה, ובנתה בעצמה. הדבר השני הוא דיור בהישג יד, דווקא פה באמצעות רגולציה, כן שוק פרטי, אבל לחייב בתוך המילים של דיור שהוא במחירים נמוכים, כדבר שהוא מחייב ורחב, דיור ציבורי לאוכלוסיות רחבות יותר, כפתרון כן, דיור ציבורי צריך להחזיר את הכלי הזה, הוא אמנם לא לכל האוכלוסיות, אבל להרחיב אותו בצורה משמעותית, להפוך אותו לדיור מכבד ורחב. נכון מאוד. אבל נדבר גם ממש על לבנות או לקנות עוד דירות. הסיוע בשכר הדירה, שגם הוא לא מספק, לא מתכתב, הוא שכר, לא יודע כמה אנשים מכירים את המנגנון. בדיוק. אנשים לא מכירים את המנגנון. למעשה הסיוע בשכר דירה לא מוצמד לשום דבר, זה איזשהו מין תקציב שערידי כזה. אין לו שום הצמדה, הוא לא רלוונטי ולא מספיק לשום דבר, והוא פתרון חשוב. וגם עוד כלי שכיום גם כן מתקיים בקושי, אבל היה נהוג בישראל עד לא כל כך מזמן, זה הסיפור של סבסוד משכנתאות. אוקיי? בסוף כשאנחנו מדברים גם בישראל יש נטייה לרכוש דירות, ואי אפשר לשנות בהקשר הזה את הדפוס, ולכן הסיפור של סבסוד משכנתאות, סיוע משכנתאות, הוא גם כלי בתוך ארגז כלים. שוב, אין פה פתרון, אין פה כלי אחד שיפתור את כל הבעיות, צריך תמהיל של הרבה מאוד פתרונות. בריאות וסיעוד, אז דיברנו על הסיעוד, אבל צריך להגיד באופן כללי, ההוצאה בישראל על בריאות הפרטית הולכת ועולה. יש בישראל שירותי בריאות ציבוריים טובים, אבל ההוצאה הפרטית הולכת וגדלה. תחומים כמו בריאות הנפש, בריאות השן, הם מייצרים עלויות מאוד מאוד כבדות. ודבר אחרון, פיקוח מחירים דובר ברחבה, אז אני אגיד רק, כן צריך, ואני מתחבר כל מה שאמרה בתור הופמן, צריך להחזיר את הכלי הזה לשימוש, בעיקר בתחומים כמו מזון שהוא באמת רלוונטי, כולל מזון בריא, אוקיי? ואגב, לא רק פיקוח מחירים, גם באמת הסיפור של רווחיות, יש פיקוח שיותר משוכלל, לבדוק את העלויות והעלאות. ודבר אחרון, פעם היה גוף שנקרא רשות התחרות. אני לא יודע לאן הוא נעלם, אבל אמרו לי שיש גוף כזה, ואני חושב שהסוגיה הזו של תחרות, ואני אומר את זה דווקא כסוציאליסט, לא רק סוציאל דמוקרט, היא סוגיה מאוד מאוד חשובה, כי תחרות קשורה גם לכוח. כוח כלכלי מייצר כוח פוליטי, הוא פוגע בדמוקרטיה, ואנחנו חייבים לייצר כאן תחרות, לא רק בשביל להוריד מחירים, אלא גם כדי להשפיע על הדמוקרטיה. תודה רבה.